מה העניינים? בסדר גמור. הישר ממשפחה בהופעה, משפחת אדמוני, מוריה ועידן, מה שלומכם? מעולה. אתם כאילו מוכנים לאודישן, נכון? הם באו כזה מוכנים לאודישן. בבקשה, אז יש לנו את הבוחנים. למה לא מוכנים? ספרו לנו. לא, לפני שהם יספרו לנו, סיוון. שבוע שעבר סיוון אמרה שקיבלתם אדום כי הם קוראים לכם אדמוני. ואם הם קוראים לכם ירקוני, אז הייתם מקבלים ירוק. מה יש לכם להגיד על זה? מה שיש לי להגיד זה שהיא צפתה טוב בתוכנית. למה? מה היה בתוכנית? כי אני אמרתי את זה. היא עתיקה ממנו. זה מה שהיא אמרה. אני עמום. אני גנב. היא לקח פאנץ' ושחזר. כל כך הרבה פאנצ'ים יש לך שאתה משתמש ודווקא את הפאנץ' הזה. של אנשים בלי לתת קרדיט. אתם זורחים לה על זה? האמת, אולי זה מתבקש להגיד את זה. אדמוני אדום, ירקוני ירוק. בדיוק. עכשיו היא תעבור לשאלות הרציניות, בבקשה. אז תציגו את עצמכם. לא, אנחנו עכשיו חבר השופטים. אתם אחים? אנחנו אחים. כמה זמן? למרות שלא... מה שאני זוכרת, 24 שנים. כן. רגע, ואתה בוגר או קטן? 28, הבנתי. אז מה עשית בארבע שנים עד שהיא הגיעה? כן. תשמע, למד ללכת, לדבר. ניג'סתי להורים הרבה בשירה. אבל היה רספק טוב עד גיל ארבע, כמו שקוטי אמר. כן. אתם לא דומים. לא? קצת דומים, בעיניים. בזמן ה... יש עוד שתיים, קטנות. וגם הם שרים... האמת שהקטנה בת 11 התחילה לא מזמן לנגן על גיטרה. תוך חצי שנה כבר התחילה לנגן... חבל הזמן. ברמות... אבל למה לא צירפתם אותה? ילדה בת 11, עכשיו לצרף אותה להפקה וכאלה. מי בין בני המשפחה שר הכי טוב? מי הוא המוכשר ביותר? נכנסה פה לנקודה. אל תתביישו, כי יש להם תשובה לחברי הפאנל, ומי שיבחר יזכה בדיסק יוקרתי. מיליון בשווי מיליון שקלים, אבל גם המקום השני לא יצא בידיים ריקות, שככה שניכם מרוויחים בעצם. לכיפת. אתה יודע, אנחנו פה אחים. זה מה ש... בסופו של דבר זה גם יכול להתחלק. אנחנו מארחים היום רק אחים? אנחנו בתקופת האחים, כן. אחים. ומה אתם עושים בחיים? אתם מתפרנסים ממוזיקה? כן. לא, ממוזיקה ממש לא. למה לא? אנחנו שמענו בחזרות, אתם חבר מוכשרים, וגם ראינו. כן, לא, ממש כאילו, הכוונה, אני בכלל עובדת במשרדים של חברה לעיצוב בית, אז אין קשר, אבל כן, הייתי בלהקת צבאית, להקת משמר הגבול, יש לומר. להקת משמר הגבול? כן, יש להם להקה, כן. ואיפה מופיעים? היינו מגיעים לשלוש הופעות ביום, כן, מתחילים את היום ב-5 בבוקר, מסיים ב-12 בלילה. זה לא חייל להקה צבאית כאלה, לא עושים כלום. אנחנו לא להקה צבאית שגרתית. להקה צבאית של מג"ב. עשית אנשים על דודו אהרון? כן. נו. דודו אהרון היה בלהקת מג"ב. מה עשיתי עכשיו בצוהר בגלל זה? הוא עכשיו בכלא? בכלא צבאי. כי הוא רצה ללכת ללהקה ולא נתנו לו. הוא לא, הוא הלך ללהקה. כן. ואז תוך כדי שהוא בלהקה, הוא התחיל גם לפרוח בחוץ. ואז הוא לא רצה להיות בלהקה, רצה להיות חייל רגיל. אז הכניסו אותו לכלא. אתה מבין מה זה? בן אדם שלא רוצה להיות בלהקה צבאית, לא משחררים אותו, ושרוצה להיות בלהקה צבאית, אומרים לו, הופה, הגזמת. עד איפה. זה מדהים גם שאתה עשית עליו אנשים, והוא ראה את הכתבה יותר טובים. נכון, הוא זכר את זה, כן. וגם את היית בקלבוש הצבאי? כן, כן. רצית מלהקה צבאית ולא עשה. סתם, לא, ממש לא. זו הייתה תקופה יפה בחיי. היינו כמו משפחה, לגמרי. ואתה, מה איתך? אני לא עוסק במוזיקה, אני יועץ שיווק, האמת. למה? בחברה לייעוץ עסקי. כן, אני גם למדתי כלכלה, אז ככה ניתבתי את זה לעולם אחר, אבל תמיד, אתה יודע, המוזיקה הייתה חלק בלתי נפרד מהחיים שלי. מגיל קטן אני זוכר את עצמי בטקסים ולהקות, והייתי חלק מהרכב של להקת רוק. הופעתי ב-2006, אם אתם שמעתם, אתם זוכרים, בשירות רום היה אלוף המיקרופון. הייתי בין השישה חיילים שצוותו לזמר, אני צוותתי לייל גולן, עשינו חברות ביחד, זכינו מקום ראשון. הופה! מה חברה מהמשרד? שרנו את אל תלכי לי, אחד השירים היותר יפים של לייל. אל תלכי לי, אחד השירים היפים, אל תלכי. ומה תבצעו לנו כאן באולפן? גשם שיבוא, של שמעון בוסקילה ושירי מימון. בבקשה, בבקשה. ומי מהם לא העבירו אתכם? אני רק רוצה לדעת. שניהם העבירו אתכם? מי זה שניהם? שמעון ומאיה. שמעון ומאיה לא העבירו אותנו. רגע, על איזה שלב הוא מדבר? רגע, אתה מדבר על שלב מבחן הבמה. מתי ששרתם את השיר הזה? לא, זה... זה לא, זה הם קמו על הרגליים. אז השאלה ששאלתי עכשיו, תמחקו אותה מהזיכרון שלכם בכלל. טעות שלי, לא הקשבתי לדיון. אתה צריך להקשיב, בבקשה. הנה הביצוע של שני אחים אדמוני. Thank you.
שוב הדרך מרמה, זה עוד פיתול ועלייה, וכבר נדמה שזה לנצח יימשך. וחום השמש שמכה על השפתיים הסדוקות, איש לא יודע כבר לאן כל זה הולך. וכבר ראינו מעיין, וכשנגענו נעלם, ושוב הכל סביב שומם ומייאש. ובכוחות האחרונים אדם מביט אל המרומים, ומבפנים נושא תפילה ומבקש. רד אליי, בוא פזר עליי טיפות גדולות של נחמה. רד אליי, תרחם עליי, הגיע הזמן לשבור צמא. אל האדמה, אל הנשמה, גשם שיבוא לנשימה. והלילות עוד אפלים, ריקים מכוכבים נופלים, ורק הרוח מנשב יבש מטל. גם הימים כל כך דומים, עד שנדמה לי לפעמים שאנחנו צועדים במעגל. ורק הלב היטב זוכר, אוויר מתוק ומשקר, וכל נשכח שעוד לוחש ממרחקים. אז בכוחות האחרונים אדם מביט אל המרומים, רוצה לראות את השמיים נפתחים. גשם שיבוא לנשימה. גשם שיבוא. למה לא עברתם? למה לא עברתם? יש איזה גלגל הצלם? קודם כל, על איזה שלב אתה מדבר שלא עברת? אנחנו שלב מבחן הבמה, כאילו סיימת את התוכנית. למה עשו לכם את האדום? אני לא מבין, זה לא לעניין. לא שלא עברנו, חיים. הצילו אותנו. הצילו אותנו בסוף התוכנית. אתה לא עוקב. אתם פה היום, בראש שלכם, עם מודחים. מסתבר שלא רק שהם לא הודחו, הם גם קיבלו את הגלגל הצלם. מסתבר שאולי הם גם יזכו בתוכנית. זה היה טוב מאוד. אז יש המשך. אז אנחנו מאחלים לכם בהצלחה. ממש מעולים לכם. תודה רבה. כי אתם משרים טוב מאוד, ומגיע לכם להגיע עד לגמר. לא שיש לנו, אנחנו אין לנו השפעה, אנחנו לא יודעים, אבל בהצלחה חבר'ה, ואנחנו נתראה בגמר הגדול ביום שישי הקרוב. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות, ואחרי אנחנו...